בפקולטה לניהול של אוניברסיטת תל אביב התקיים מפגש המהלך האסטרטגי בשיתוף כלכליסט תחת הכותרת השבחת חברות. אסף גילם היה שם ושוחח עם מנהלי החברות שהציגו במפגש את המהלך האסטרטגי ששינה אותן. אני חושב שהבחירה היא בשתי חברות שאני חושב שהשביחו מאוד את הערך שלהם, חברות שחזרו לצמוח, הופכות להיות בינלאומיות, מהלכים מאוד מיוחדים, שילוב בין קרנות צמיחה, שתי קרנות יוצאות מהכלל, לקחו חברות והחליטו להמר ולהשקיע בהם בצורה שהם התקרבו ללקוח ויהפכו להיות מובילות שוק בעולם, לא בישראל, חברות בינלאומיות. הגענו בסוף 2006, בעצם ההשקעה שעשינו בראשון לראשון 2007. אנחנו בדרך כלל אומרים, מגדירים את החברה כחברה שמצאנו בה חברה שהיא ישנה. מוצר שהיה 13 שנה, המשיך להיות רב המחר בחברה. מוצר אחד, לא הייתה קשת רחבה של מוצרים. שוק אחד שהיה דומיננטי, גרמניה 42%. חברה עם גרוס מרג'ין מדהים מצד שני, מעל 60% גרוס מרג'ין, שראינו פה שיש פה נוסחה מדהימה להצלחה. אנחנו מאוד אוהבים את הנושא של הכנסות חוזרות ונשנות, מה שנקרא באנגלית recurring revenues, ופה אנחנו ראינו חברה שיש לה מודל עסקי מדהים. אתה לא רק מוכר את המכונה עצמה, אלא אתה מוכר consumables, מתקלים כל הזמן, מדי יום ביומו, וזה רק מתגבר והולך ככל שאתה מוכר יותר את המכשירים. הרעיון שלנו היה לקחת את הנוסחה הזאת ולשכפל אותה לעוד ארצות, כי הרגשנו שיש לנו פה נוסחה שהיא מנצחת. המסר היה ללכת על environment ו-convenience, מה שנקרא, שידידותיות לסביבה ונוחיות, כי אתה לא צריך לסחוב, אתה לא צריך, אתה יכול לעשות בכל מיני טעמים, וכל מה שעשינו מבחינה שיווקית היה מה שנקרא fun. אני חושב שהמהלך האסטרטגי התחיל במהלך תרבותי, קודם כל בהכרה שאנחנו יכולים להיות הכי טובים, ואחרי זה לבצע את זה, להיות הכי טובים. זה לווה בעוד שורה של אספקטים בכל תחום, מתחומו של כל עסק, מיתוג, טיפול בתפעול, טיפול בערוצי הפצה, רכישת מפיצים, ומעבר מחברה עם דגש יצרני לחברה עם דגש של הבנה בתמי צרכן, באופנה, טכנולוגיה, והרמה של הברנד לערך גבוה יותר מה שהיה קודם. אין ספק שמבחינה אסטרטגית יש פה קודם כל אנשים מקרנות ומנהלים שהקרנות בחרו יוצא מהכלל, שני מנהלים מצוינים שלקחו אותם לשלב הבא. היו אמיצים מספיק, עשו שינוי אסטרטגי, שינוי דרמטי, אנשים צריכים להבין את זה, עשו שינוי דרמטי, אמיץ, ומאותו רגע הלכו עד הסוף. עד הסוף זה אומר שסודה סטרים נמצאת היום בטלוויזיה האמריקאית, הלקוח מכיר אותה במקומות שונים בעולם, כנל אבן קיסר נמצאת היום במטבחים בכל מקום, ואנשים מזהים את המותג הזה. אני חושב שזה הצלחה ישראלית יוצאת מהכלל, שהראה בתוך מספר שנים לקחת מותג ותיק ולהפוך אותו שוב למשהו בינלאומי מוביל. אני חושב שכל מי שישב פה היום הרגיש גאווה מאוד גדולה, במיוחד ביום הזה שכולם באו לכאן, לא ויתרו על המפגש הזה, אני מאוד שמח.